דמיינו לעצמכם חופשה שמעניקה לכם חוויה חדשה לגמרי, נסיעה ליעדים שתמיד רציתם לבקר, ואפשרות לייצר יותר חוויות בכל חופשה. עשרות אלפי אנשים בכל רחבי תבל נוסעים יותר ונהנים מחוויות מדהימות כמו אלה מדי יום. עשרות אלפי אנשים בכל רחבי תבל נוסעים יותר, נהנים מחוויות מדהימות וחייהם עשירים יותר בהנאה ובהגשמה. אנשים אלה מגיעים מכל אורחות החיים, וכולם חלק מקהילת החופשות המרגשת ביותר בעולם, ה-Dream Trips, חופשות חלומיות. על ידי רכישת חבילות נופש ייחודיות המאפשרות לחברים בלבד ערך עצום במחירים נוחים, מעניקה חברות ב-Dream Trips לחבריה שוב ושוב את האפשרות לחוות את הטוב ביותר בטיוליהם. וזאת כל המשמעות של השלט הקטן הכחול, אתם צריכים להיות כאן. אלה הם חברי המועדון המרוצים עד מאוד האומרים לכם, אתם צריכים להיות כאן, איתנו, לאגור זיכרונות, להתנסות בהרפתקאות, לקבל השראה ולחוות עוד ועוד. כל המראות המרהיבים האלו מגיעים למעשה מחוויות של חברי המועדון Dream Trips ומקטעי וידאו שצולמו במהלך חופשת Dream Trips יוצאת מהכלל. ואלו הם חברי מועדון שמפרסמים תמונות של עצמם עם השלט הכחול הקטן, של Dream Trips. סביר להניח שכבר ראיתם את השלט הזה. המטיילים איתנו אוהבים לפרסם אותו בשילוב עם זיכרונות חופשותיהם ב-Dream Trips בכל רחבי המדיה החברתית, בפייסבוק, טוויטר ואינסטגרם. הוא כבר צולם באתרים מפורסמים, באירועי ספורט מרכזיים, באוויר ובים. הוא הופיע כמעט בכל פינה בעולם. אז מה הסיפור מאחורי זה? ובכן, בשנת 2005, שני חברים שאלו את עצמם, מה מונע מאנשים לחוות יותר מהחיים? למה אין יותר אנשים המייצרים זיכרונות מדהימים מבני משפחה וחברים? התשובה התמצתה בכסף ובחוויית הטיולים. אם אנשים היו יכולים להרשות לעצמם לממש במציאות חוויות שהם חולמים עליהן והיו יודעים איך לבצע זאת, הם היו נוסעים ומטיילים יותר. וכך יצרו שני החברים את קהילת הטיולים הכי מגניבה בעולם. Dream Trips מציעה שתי רמות של חברות, זהב ופלטינום, ומאפשרת בכך לכל אדם בכל תקציב לטייל וליהנות יותר. החל מקפיצה לסוף שבוע פרטי וכלה בטיולים מאורגנים ארוכים יותר לכל המשפחה ולהשתלטות כוללת על אתרי נופש. This is my first time to see the ocean in real life ever. My daughter is having a blast. We created a lifetime of memories in just a couple of days. You should definitely be here. It was so much fun. I just got back from an awesome day on the catamaran with 50 of my best friends. Got to go snorkeling and jumping through like waterfalls. This is awesome. Vacation! נירגע על חולות האיים הקריביים. נחקור אתרים בעלי יופי מדהים באסיה, נטעם אוכל אותנטי. חברי Dream Trips Gold יכולים לצפות לחופשות כאלה מהמעלה הראשונה. אנו עובדים עם אתרי הנופש, חברות קווי השייט, פארקי השעשועים ובתי המלון הטובים ביותר בכל העולם, ומתכננים בקפדנות חוויות מיוחדות ויוצאות דופן, בשילוב עם השירות הטוב ביותר. למעשה, בחלק גדול מהחופשות שלנו, אנו נאסוף אתכם הישר משדה התעופה, ואפילו נארח ונארגן לכם מסיבות. אתם תיהנו מהטבות אחמים ומיתרונות כגון טיולים פרטיים, טיולי מרפא יוקרתיים וסיורים מלהיבים. חברות גולד תעניק לכם גם גישה ברמה שאין כמוה לאירועי ספורט עולמיים, הופעות קונצרט חיות והרפתקאות מדהימות תחת כיפת השמיים. I zip like Latin America and it's like all these ATV and everything is like awesome. בין אם אתם נוסעים לחול ובין אם אתם יוצאים לסוף שבוע קרוב יותר לבית, Dream Trips עוזרת לכם לחוות חוויות מרהיבות ובלתי נשכחות. לחברי Dream Trips Gold יש ביטחון מלא תודות להבטחת המחיר החלומי. אם תזמינו את אחת מחופשות ה-Dream Trips שלנו ולאחר מכן תמצאו את אותה החופשה במחיר נמוך יותר תוך 7 ימים, תקבלו החזר כספי של 100%. החברים נהנים בנוסף גם ממנוע הזמנות עטור הפרסים שלנו, אשר מציע את טכנולוגיית הורדת המחיר הבלעדית שלנו, ה-Rate Shrinker. וככה זה עובד. נאמר שרכשתם כרטיסי טיסה או חדר במלון. אם המחיר השתנה לאחר שרכשתם אותו, Rate Shrinker יבצע באופן אוטומטי את ההזמנה מחדש לפי המחיר הנמוך יותר, ואתם תקבלו החזר עבור ההפרש במחיר. וחברות הזהב שלכם ב-Dream Trips מאפשרת לכם לנצל את הטכנולוגיה המדהימה הזו כאשר אתם מזמינים את הנסיעות שלכם. יתרון גדול נוסף של החברות כולל שירות Dream Trips 24/7 Concierge Service.
אתם תקבלו את כל היתרונות האלה בחברות הזהב בעבור $50 לחודש בלבד. ולמטייל המעודן במיוחד, אנו מציעים את ה-Dream Trips Platinum. כחברי Dream Trips Platinum יהיו לכם את כל היתרונות של Dream Trips Gold, ובנוסף אפשרות להירשם לטיולי Dream Trips Platinum בלעדיים, ותקבלו את כל התוספות הבלעדיות לחברי Dream Trips Platinum בכל טיול שלנו. אפילו תוכלו לנצל יתרונות עוד יותר יוצאי דופן, כגון שדרוגים ספציפיים לטיולי Dream Trips רגילים, כגון הנחות על ספא ודמי שימוש במגרשי גולף, קרדיט באתרי נופש וחדרי מלון משודרגים, כרטיסי רכבל, סיורי שטח ועוד. חברות פלטינום מזכה אתכם ביתרונות שבנוחות, כגון צ'ק-אין מוקדם וצ'ק-אאוט מאוחר, וכן העברות משודרגות משדה התעופה. תוכלו ליהנות מיתרונות חברות פלטינום תמורת $100 לחודש בלבד. Especially this building behind us, it's so awesome. It doesn't even seem like it really exists. Now families get to be playing together. It's pretty awesome. לא משנה באיזו רמת חברות תבחרו, אתם תהיו חלק מקהילת Dream Trips. תוכלו ליהנות מחוויות נסיעה מדהימות בעבור הרבה פחות ממה שהייתם רגילים לשלם, ומבלי להקריב נוחות, סגנון, נוחיות או כיף. והנה החלק הטוב ביותר. על כל $1 שתשלמו בדמי חבר, תקבלו נקודות Dream Trips שתוכלו להשתמש בהן לעוד טיולי Dream Trips. למעשה, אם אתם מצטרפים ברגע זה, אנחנו ניתן לכם עד 300 נקודות Dream Trips כדי שתוכלו להתחיל ליהנות עוד היום מיתרונות החברות, ותוכלו להתחיל לתכנן את החופשה הראשונה, המדהימה, רומנטית ומעוררת השראה, כמו אחת מאלה. Here we are, day one, Kilimanjaro, first night sleeping in the tents. I gotta tell you, it was a pretty amazing experience. אנחנו קהילת הטיולים האולטימטיבית, אך ההיבט בו החברים הכי גאים הוא הלב שלנו. יש לנו תרבות אשר ממוקדת בתרומה ומחויבות בסיסית לתת בחזרה. מטרתנו היא לעזור לבני אדם בכל מקום, לחוות יותר ולחיות חיים מספקים יותר. קרן World Ventures מעניקה לחברים שלנו הזדמנות לעבוד באופן ישיר עם ארגונים מקומיים וגלובליים שלא למטרות רווח, כדי לתמוך בשינוי חיובי בחייהם של הילדים הנזקקים ביותר בעולם ובקהילות שלהם. למעשה, תוכלו לגרום לשינוי פשוט מעצם היותכם חברים במועדון, כי 100% מהוצאות התפעול של קרן World Ventures נתמכות על ידי תשלומי החברים של Dream Trips. נכון ל-2014 בארצות הברית, החברים במועדון עזרו לגייס $325,000 ובנו 13 מגרשי Dream Courts. בגואטמלה, החברים במועדון בנו 53 בתי ספר מבקבוקים ממוחזרים והשתתפו ב-51 סיורי התנדבות וולנטורס. עד כה תרמו החברים שלנו עשרות אלפי שעות התנדבות ב-60 חופשות וולנטורס גלובליים. חופשות ייחודיות אלו העניקו לחברים הזדמנות להשתתף באופן מעשי במיזמים שמשנים חיים ולתמוך באין ספור ילדים ברחבי תבל. רוב החברים יספרו לכם שכאשר אתם יוצאים לחופשת התנדבות וולנטור כדי להשאיר חותם, אתם אלה שלמעשה מקבלים את המתנה הגדולה ביותר, את האושר של יצירת שינוי בעולם, חוויה אחת בכל פעם. It's been phenomenal. I just can't explain it. You can't put it on paper till you come and see these children and you come and work with an international team. And it's so great to be here and to share with these beautiful children and the teachers who have the heart to stay and care for these kids. It's unbelievable. I'm so glad I'm here. This has forever changed me. אנו מחויבים לתת לכולם אפשרות ליהנות מחוויות מדהימות וליצור השפעה חיובית על חיי בני אדם בכל העולם. אז למה אתם מחכים? לא חשוב באיזו רמה של חברות אתם בוחרים, Dream Trips מעניקה לכם את ההזדמנות להפוך את החלומות שלכם למציאות ולהתחיל ליצור זיכרונות שישארו לכל החיים. הפילוסופיה שלנו מבוססת על הרצון לעזור לבני אדם להשיג יותר חופש, כיף והגשמה. מסיבה זו, המייסדים שלנו הקימו את קהילת הטיולים שכרגע שמעתם עליה. לעזור להעשיר את חייהם של אנשים דרך חוויות גלובליות ומקומיות יוצאות דופן, אך במחירים סבירים מדי יום ביומו. בנוסף, זיהו המייסדים שלנו הזדמנות יוצאת דופן לתגמל כלכלית אנשים שעוזרים לאחרים לחוות יותר. Dream Trips היא מוצר של World Ventures, חברה שנוצרה כדי לאפשר לאנשים לשלב עבודה ומשחק בדרך חדשה לגמרי.
מרגע היווסדה, חברת World Ventures רצתה להוכיח שאתם יכולים להתפרנס מפעילות החיים עצמם. זו הסיבה שאנו רוצים לשתף רעיון זה איתכם, כדי להראות לכם איך אתם יכולים לנצל הזדמנות זו על ידי כך שתהפכו לנציגים של World Ventures. יש לזכור שמדובר באפשרות אופציונלית לחלוטין. אינכם חייבים להיות נציגים כדי להיות חברים בקהילת המטיילים. אנחנו מבינים שזה לא בשביל כל אחד. אבל אם אתם מחפשים דרך לשפר את חייכם ולהרוויח הכנסה נוספת על ידי שיתוף רעיון זה, אנו מציעים לכם הזדמנות יוצאת דופן לזכויות שיווק של Dream Trips, קהילת הנסיעות המרגשת ביותר בעולם. כאחת מחברות המחירה הישירה הגדולות ביותר של נסיעות מאורגנות לקבוצות בעולם, יש לחברת World Ventures נציגים בלמעלה מ-25 מדינות, והיא הפכה לאחד השמות המהימנים ביותר בתעשיית המחירה הישירה, באמצעות התהליכים העסקיים השקופים שלנו והפילוסופיה של הניהול הפתוח. זהו נתיב פעולה מוכח, שלמעשה מתאים לכל לוז או רמת שאיפות, ועשינו אותו פשוט כדי שתוכלו לחלוק את הרעיון הזה. ואל תדאגו, אם אתם לא אנשי מחירות, World Ventures מחויבת לסייע לכם להצליח. בין אם תבחרו לעבוד במשרה חלקית, בזמנכם הפנוי, או שאתם מקווים להפוך את העסק שלכם ב-World Ventures לקריירה במשרה מלאה, אנו נספק לכם את ההדרכה הדרושה, התמיכה והכלים הדרושים לבניית העסק, כדי לעזור לכם להגיע למטרות שלכם. This is unbelievable. And here's the deal, if you guys really want to do this, if you want to do it in a big, big way, just make it happen. I joined World Ventures slightly over 4 years ago, and right now living the lifestyle that I want, always wanted, and I know that through World Ventures I'm able to get this lifestyle by putting in my effort, my time and everything. I think this platform can truly help ordinary people become extraordinary. בעבור $11 בחודש בלבד ודמי הרשמה חד פעמיים של $100, תוכלו להיות נציגים של World Ventures, המנהיגה הגלובלית בתחום התיירות בתעשיית המחירה הישירה. ככל שתצרפו יותר חברים למועדון Dream Trips, כך תרוויחו יותר. הנה דוגמה. כשתצרפו 3 חברים חדשים ל-Dream Trips זהב ב-28 הימים הראשונים שלכם, תרוויחו $100. לאחר מכן, כשתצרפו רק עוד חבר אחד נוסף, אנו נוותר על דמי חברות המועדון והעסק שלכם, ללא הגבלת זמן. אם תצרפו רק עוד 2 חברים נוספים ב-28 הימים הראשונים שלכם, תרוויחו עוד $350 נוספים בבונוסים השונים. כל הכבוד, העסק שלכם כבר רווחי. עכשיו, אם 12 חברים יצטרפו לרשת שלכם בחודש קלנדרי, תהיו זכאים להטבה החודשית שלנו, בונוס כנפיים בגלגלים שמתחילה $300. זכרו שאינכם צריכים לרשום את כל 12 החברים החדשים בעצמכם. אתם צריכים לרשום בעצמכם רק 5 חברים לפחות. אז נניח שרשמתם בעצמכם 6 חברים ברשת שלכם. אם כל אחד מהם ירשום רק אדם אחד נוסף, זה ייתן לכם בסך הכל 12 חברים ברשת שלכם. וככל שהרשת שלכם גדלה, כך גדל פוטנציאל הרווחים שלכם. עד $900 לחודש. חישבו על כך. מה תוכלו לעשות ב$300 עד $900 נוספים בחודש? תוכלו להשתמש בהטבה שלכם כדי לשפר את סגנון החיים שלכם. אולי תוכלו אפילו לשדרג את הרכב שלכם ל-BMW יוקרתית כסופה. לסיום, אתם תקבלו אחוזים מהתשלומים החודשיים שישולמו על ידי כל חבר שמצטרף באמצעות הרשת שלכם. ומכיוון שמדובר בקונספט גלובלי, הפוטנציאל שלו להתפשט סביב העולם הוא משמעותי ומאפשר לכם להרוויח אפילו יותר. זכרו, מדובר בעסק אמיתי שדורש זמן, אנרגיה ומאמץ בהתאם למטרות שלכם. אבל ככל שאתם תשקיעו בו, כך תקבלו יותר בתמורה. I sat down, I listened, and it was the smartest decision I ever made to get involved with World Ventures. Now it's 5 years later. We basically have all the time freedom that we want. We have all the financial freedom that we want. We travel all over the world. We're able to do whatever we want, whenever we want. כיף, חופש והגשמה. הפילוסופיה הזו היא בליבת כל דבר שאנחנו עושים. אנחנו רוצים שתהיה לכל אחד הזדמנות יוצאת דופן לחוות יותר בחיים, להרוויח יותר כסף ולתרום ליצירת עולם מדהים עוד יותר. מאות אלפי אנשים מכל העולם כבר הצטרפו אלינו, ואנחנו נשמח אם אתם תצטרפו אלינו גם. הפכו לנציגים של World Ventures היום, והתחילו את המסע האישי שלכם, ליהנות יותר, לחיות יותר ולחוות יותר. אתם צריכים להיות כאן.